נמצא איתי כאן באולפן, אחד המועמדים לכנסת, שלא בטוח שאתם מכירים או שכולם מכירים, אבל שווה לכם להכיר אותו, קוראים לו מוחמד דראושה, והוא יושב ראש מפלגת מען, מפלגה שחרתה על דגלה לייצג את האהבה, ולא רק את הכעס, הם רוצים להשפיע מתוך הממשלה, ולא להיות בחוץ ולקדם שיתוף פעולה יהודי ערבי. שלום, שלום לך. שלום לוסי. מוחמד דראושה, אתה רוצה להסביר לי למה אתה לא נמצא בכל הסקרים שעורכים משום מה בערוצי הטלוויזיה השונים? אני מחפשת אותך כל הזמן, מחפשת את המפלגה החדשה הזאת שרצה ויש לה הרבה מאוד בז, לפחות בחברה הערבית. איך זה יכול להיות שלא, אתה עדיין לא נספר או עדיין לא נשאל עליך. נכון, עדיין לא שואלים עלינו, אנחנו בני 15 ימים בלבד, כולה שבועיים, יצאנו לדרך רק יום ראשון לפני שבועיים, ועיקר הפעילות עכשיו זה חשיפה, אנחנו רק אתמול, הנתונים הראו שאנחנו ב-40% חשיפה ומודעות בחברה הערבית, אנחנו אפילו עוד לא הגענו ל-100% מודעות בתוך החברה הערבית, אז כמובן שעדיין זה לא מתורגם בסקרים. אני חושב שלקראת סוף השבוע הקרוב הדברים יתחילו להשתנות, אחרי שנעלה קצת את, במדד של החשיפה, אחרי שהציבור הערבי קודם כל ידע עלינו. אנחנו כן נמצאים חזק עכשיו במדיה החברתית, פחות בעדיין בתקשורת המיינסטרים, כנראה שגם שם יש סוג של, אני לא אקרא לזה קנוניה, אבל כנראה קראתי חוסר לזה. חוסר הבנה, זה חוסר תמיד חוסר הבנה וחוסר ידיעה. ולא כולם מקדמים את החדש, לא כולם עדיין מבינים את המסר שלנו. אנחנו כן חושבים מחוץ למסגרת, אנחנו חושבים ממש, באים בגישה ותפיסה, ממש הופכים את הפירמידה של התפיסה והראייה החברה, הפוליטית בתוך חברה ערבית. אנחנו באים ואומרים, את רואה פה, אל-מואטן אוולן, האזרח קודם כל, נושאים חברתיים כלכליים, לא באים עם פדיחות, לא מתעסקים עם הכיסאולוגיה של המשותפת שכבר שבועיים תופסת את כל הכותרות, אין לנו את העססיות הזאת של הריב על כסף וריב על כיסאות, זה מה שהמשותפת מספקת, אז כנראה שזה רק בעיקר החדשות המרכזיות שבאות מהחברה הערבית. מה שכן קיים בסקרים, זה הריק שנמצא בתוך החברה הערבית. המשותפת צונחת ל8-10 מנדטים, הסקרים נותנים להם בין 8-10 מנדטים, ויש ריק של כמעט 5-7 מנדטים, זה בהנחה שהציבור הערבי יצביע באותם אחוזים נמוכים. באותם אחוזי הצבעה. אם יצביעו באחוזים דומים לחברה היהודית, אנחנו יכולים לשלוח 21-22 מנדטים. נכון. וזה, אגב, זה בדיוק השטח שאנחנו מחפשים. אז זה שטח שכנראה פחות ידוע, שלשום הייתי בנגב, עשינו ביקורים בשש נקודות בנגב. התמיכה שם היא מדהימה, אבל התמיכה הזאת היא לא נספרת. אין שם בקווי בזק. אז ברור שלא תקבלי כלום מהביקור של שלשום. פגשנו עשרות ומאות של אנשים. משם הסקרים של מדינת ישראל, מה שמנו גבע עושה ופרופסור קמיל פוקס, הם לא מגיעים למי שאין לו קו, אין לו קו טלפון רגיל. אז זה מוריד לנו את האחוזים. כנ"ל גם כן מבחינת מדיה חברתית. יש סוג של רתיעה תמיד של החברה הערבית להשתתף בסקרים, הרבה פעמים הם גם כן מפחדים מכל משהו חדש, אבל זה האתגר. אז אני, פחות מעניין אותי הסקרים, בעיקר עכשיו, זה באמת להחדיר את המודעות לרעיון, לרעיון שהחברה הערבית צריכה לקבל את האומץ, קודם כל לקום ולהגיד, יש לנו מחשבה מחוץ למסגרת, מחוץ למועדון הסגור הזה שנקרא המשותפת, וגם מחוץ למועדון הזה שנקרא להיות זנב במפלגות כמו הליכוד, וכמו מפלגות משטר, ממשל קודמות, שיודעות לקנות את הערבים, לקנות את המצפון שלהם בזול, בזיל הזול, ובסוף לזרוק אותם יום אחרי הבחירות. אני רוצה באמת רגע להקריא לך את הציוץ שהיום הוציאו מפלגת חדש העלתה. אנחנו לא נאפשר עוד סניף של הליכוד במשותפת. עיקר המחלוקת ברשימה המשותפת היא על סירובה לרע"מ, הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית, להתחייב למצע הפוליטי המסכם שכבר נחתם, ולמכניזם קבלת ההחלטות. חדש ומרכיבים נוספים דבקים הן במצע הפוליטי והן במכניזם הדמוקרטי, ודוחים את דרישת חופש ההצבעה, שמשמעותה עלולה להיות המלצה על נתניהו, תמיכה בחוק הצרפתי, או כל קומבינה מסריחה אחרת עם הליכוד. חבירה או סיוע ישיר או עקיף לממשלת הימין, הסיפוח וההתנחלויות הם קו אדום מבחינתנו, לא נאפשר סניף של הליכוד בתוך הרשימה המשותפת. אני חייבת לשאול אותך, איך קרה שבאמת נהיה סניף של הליכוד בתוך הרשימה המשותפת? קודם כל, זאת אומרת, אי אפשר, אני גם רק אגיד,
אי אפשר להאשים את מנסור אבס שהוא רוצה לעשות פוליטיקה. בוא נודע על האמת, זאת אומרת, אבל בתוך... הוא עושה השיפ... פוליטיקה, אבל הוא לא יודע לעשות פוליטיקה. אוקיי. הוא משחק לידיים של בנימין נתניהו, שהוא כנראה פי כמה יותר משופשף ממנסור אבס. כנראה. הוא הבטיח לו שדרכו יטפל בנושא של האלימות, הופיע בזום, ב... סליחה, באיזה מפגש עם... ראשי רשויות? לא, זה היה בכנסת. בוועדת הכנסת שמנסור עבאס כן. עמד ברשותה. סליחה. מנסור עבאס עמד ברשות הוועדה הזאת בכנסת נגד אלימות, ובסוף מה עשה בנימין נתניהו? עשה זום יותר גדול עם ראשי הרשויות, ושם את מנסור עבאס בצד. וגם הצהיר שהוא בעצם לא רוצה את תמיכתו של מנסור. אחרי זה הוא אמר לו, דרכך אני באמת אעבוד מול החברה הערבית, והלך לנצרת אצל עלי סלם. עושה בו יו-יו, ממש משחק אותו כמו טירון שלא יודע איפה הוא נמצא. מנסור עבאס אולי באמת לא משופשף בפוליטיקה הישראלית. נכון, הוא יצר אולי שיח מסוים שבא ואומר אנחנו רוצים להשפיע, אבל הוא עושה את זה רע. הוא עושה את זה בצורה לא כל כך מכבדת לא אותו ולא את הציבור של המצביעים שלו. וכנראה שבאמת פה האמון שלו בשקרן כמו בנימין נתניהו הוא מופרז. בנימין נתניהו ידע לסבן את כולם, שלא ידע לסבן גם את מנסור עבאס, יש פה נאיביות פוליטית אצל מנסור עבאס, שכנראה הוא צריך עוד כמה שנים בפוליטיקה בכדי להבין איפה הוא נמצא. עכשיו, בכל זאת, אני חושב שזה הפוליטיקה הגרועה של החברה הערבית. ששותפים באותה רשימה, ברשימה המשותפת, מוצאים הודעה כזאת, זה הפוליטיקה המגעילה שהציבור הערבי נמאס לו ממנה, ובגלל זה המשותפת יורה לעצמה ברגל. אבל בוא נודע על האמת, מר דראושה, עד כמה הדבר הזה באמת היה לו, היה יכול להמשיך לנצח לטווח ארוך. הרי כשאתה מסתכל על כל האנשים שנמצאים אין בתנועה... אין לו סיכוי, למה, אז למה הם מתעקשים להישאר? זה אנשים עם דעות שונות לחלוטין. לגמרי, שהתפרקו... עם שהת... הרבה מאוד אגו, אני לא צריכה להגיד לך בין כמה מהאנשים אגו ארגוני, ש... אגו אישי, לא נכון? רק אגו אישי, צריכות לשבת על, על הלב של האזרח הערבי, על הראש של האזרח הערבי, לא, מועדון סגור, לא לאפשר למישהו חדש לצאת. לא יודעת איזה מלחמה, איזה כסח נכנסים בנו מאז שיצאנו בשבועיים האחרונים. אכפשות אישיות נגדי, נגד אימן שהיא המועמדת השנייה, שירדו עליה גם על זה שאין לה כיסוי ראש, וזה כאילו, דברים שהם ממש מתת רמה, איכות של תגובות שניתת רמה של תגובות. אכפשות לא רק אישיות, אלא גם כן, כאילו, מה, כאילו אסור שרעיון חדש יצא בחברה הערבית? בחברה היהודית יש פטריות של מפלגות שצצות כל יום, והחברה יודעת לייצר למרחב, ולא תוקפים אותם. כאילו, חברים, חכו עד שתנו לנו הזדמנות בכלל להגיש את הרשימה, אחרי זה תתקפו. הלחץ והמתח של מרכבי המשותפת הוא מתח שהם הכניסו את עצמם לתוכו. אין שם הרמוניה, אז בשביל מה להחזיק הרמוניה? הבטיחו שותפות, הבטיחו רשימה משותפת. איפה הרשימה משותפת? היא מפורקת הרבה יותר מה שהיא משותפת. אז שיהיה להם את האומץ, לבוא ולהגיד, אנחנו מתפרקים על נושאים אידיאולוגיים, על נושאים חברתיים, שישימו את הקו, ואז ירוצו ויתנו לבוחר להחליט. הם לא נותנים לבוחר להחליט, הם עושים קומבינה, וכל אחד משמר לעצמו את כמות המנדטים, מסתמך על השני, משמר לעצמו את כמות התקצוב, ואז ככה הם משמרים ומונעים ממישהו אחר שיתחרה בהם. זה קומבינה, המשותפת הפכה להיות קומבינה של מפלגות, ולא מייצגת את האינטרס של כלל הציבור הערבי. ובגלל זה את רואה את הירידה מאוד מאוד חדה. האמון של הציבור הערבי למעשה נפל בשני מקומות. א', אמון האחדות, אין אחדות, ושתיים, אמון ההשפעה. כאילו כל הקמפיין שלהם שלושה שבועות לפני הבחירות האחרונות, היה סביב הנושא של ההשפעה. ייצוג הם כנראה עושים ייצוג טוב. כעס וכאב עם מעלים... יש הרבה מאוד אכזבה בקרב הציבור הערבי עצמו. ובצדק, אני גם מביע כאב וכעס. אבל הפוליטיקה לא נגמרת שם. זה כאילו, אתם נכנסים לפוליטיקה עם תקרת זכוכית על הגב, עם ידיים מחושקות, ובאים ואומרים, אנחנו עכשיו רוצים להשפיע. איך תשפיע אם לא תגיד שאתה רוצה לשחק את המשחק במלואו? להגיד, אני כן רוצה תפקיד בממשלה. תסביר לי את זה. תסביר לי את זה. מה אתה בעצם, למה אתה מתכוון לשחק את התפקיד, את המשחק במלואו? זאת אומרת שאתה, לצורך העניין, נותנת לך עכשיו סנריו. גדעון סער צריך השלמה של 4 מנדטים. אתה תבוא ותגיד לגדעון סער, אם אתה תעמוד, יש לי את הדרישות שהיו לי פה מול העיניים. מצע עם 70 ומשהו סעיפים. עם 70 ומשהו סעיפים, אבל יש 4 דברים מאוד ברורים שאני מאוד רוצה לחברה שלי. אם אתה עומד ב4 דברים, ביניהם רמת החינוך הירודה בחברה הערבית, ענייני דיור וקרקעות, תעסוקה של נשים צעירים ואוכלוסיות מוחלשות, וכמובן הפשע והאלימות בחברה הערבית. גדעון סער אומר לך כן על 4 דברים האלה. אתה נכנס? לא, יש לי עוד. אוקיי. יש לי ביטול חוק הלאום, כנראה חוק יסוד זה לא יהיה קל, לא יהיה קל, כנראה שצריך לרוקן את האלמנטים הגזעניים מחוק הלאום, אני לא אכנס לממשלה שתחבק את חוק הלאום,
לחוקק חוק שוויון, לבטל את חוק קמיניץ, ולהפסיק את הדיליגיטימציה של האזרחים הערבים. אלה דרישות פוליטיות, לצד הדרישות החברתיות-כלכליות. אני לא אכנס לממשלה שאני אהיה בה אזרח ושר סוג ב'. הם צריכים להבין, מי שרוצה לשחק איתנו פוליטיקה מלאה גם כן, גם הוא צריך לבוא עם כוונות שוויוניות. אני רוצה אינטגרציה שוויונית, לא אינטגרציה וזהו. אני לא מחפש תפקידים וג'ובים. אם לא תהיה ממשלה שתיתן לנו את האפשרות גם לבטל את חוק הלאום, או בשלבים כאלו ואחרים, כי יש גם ריאל פוליטיק. חוק יסוד זה 80 חברי כנסת. אין 80 חברי כנסת, כנראה גם לשר לא יהיו 80 חברי כנסת. אז כנראה שאפשר לעשות תיקונים של חוק הלאום. לאט לאט לרוקן אותו מהגזענות שתמונה בתוכו, מהאפליה שתמונה בתוכו. אבל יש חוקים אחרים שאפשר גם כן להתחיל לחוקק אותם. חוק השוויון, אם אנחנו נצליח לחוקק חוק השוויון, זה ישנה את המעמד הפונקציונלי והלגיטימיות בכלל, שלי כאזרח להגיד, אני לא רק אינדיבידואל, כמו שבנימין נתניהו אומר, אני גם חלק מקולקטיב. עד כמה התאכזבת מההתנהלות של השמאל, בכל מה שקשור לפנייה אל הקול הערבי, בכל מה שקשור לעשות קמפיין במגזר הערבי, בכל מה שקשור בכלל לבוא ולהגיד, הבייס הטבעי שלנו לשינוי השלטון בישראל הוא 20% מהאוכלוסייה, והכניעה בסופו של דבר של מפלגות המרכז שמאל לדלגיטימציה של נתניהו עשה. זה אפילו האכזבה היא הרבה יותר עמוקה מזה. כי אני חושב שהשמאל עדיין מסתכל לנו, עלינו מגובה של 30,000 רגל, רואה באזרחים הערבים כנתינים שצריכים לספק להם בעיקר קולות. והוא לא רואה בנו באמת כשותפים אמיתיים וכאזרחים שווי זכויות. אחרת הם היו בשיח אחר, ואפילו חיבורים אחרים מבחינת מפלגות. כאילו, עכשיו מדברים על חיבורים בין המפלגות. אף אחד לא מדבר על חיבורים עם אלמנטים של המשותפת. אף אחד לא מדבר על חיבורים, למשל, איתנו. כולם מדברים על חיבורים רק בין השמאל הציוני, שמאל קצת מרכז, שמאל הציוני. והשמאל הוכיח שתי בעיות. א', הוא אוהב לקבע אותנו בצד שלו. שאנחנו בכיס שלו, כל הזמן בשמאל ואפילו שמאלה של מרץ. כשאנחנו מנסים לעבור למרכז, אז אומרים, רגע, אנחנו נגיד לכם עם מי תהיו בקואליציה, ועם מי לא תהיו בקואליציה. החקיקה תמיד היא חקיקה חסרה, תמיד חקיקת חסר. אפילו חוק השוויון שהוצג לאחרונה, אפילו שם הם דיללו אותו לרמות כל כך נמוכות, שבאמת לא נותנות את הפתרונות האמיתיים שהציבור הערבי צריך אותו. גם השמאל כנראה צריך כמה וכמה סתירות לחי, בכדי להבין שהאזרח הערבי מבין היום שהוא מחפש שוויון. הוא לא מחפש רק שילוב, הוא מחפש שילוב שוויוני. כמה סתירות לכת צריכות להיות? שכן, שאולי צריך באמת שילמדו שגם הפעם לא יעלו לשלטון. גם היום, עכשיו, באתי מפגישה שהציעו לי מקום כמעט בטוח באחת ממפלגות השמאל. עכשיו, לפני 10 דקות, באתי משם. ואמרתי לו, לא, תודה. רוצים אותי כאינדיבידואל, לא רוצים אותי כקייס פוליטי. זהו, בדיוק מה שרציתי לדעת. זאת אומרת, לא הציעו לך איזשהו חיבור, זאת אומרת, הטלפון... כבר 3 הצעות. לא, מה? רק לך באופן ספציפי. כן, בוא, ניתן לך מקום בטוח. אבל לא אתה כמפלגה. לא אתה כמפלגה. לא בוא אתה תחבור אלינו ונרוץ... אל תהיה קייס פוליטי, אל תבוא עם אידיאולוגיה, אל תבוא עם רשימת דרישות. תבוא כאינדיבידואל, אנחנו נחבק אותך, ושוב, כמו שעשו עם זוהר בעלול, אנחנו נדע לנטרל אותך. נדע איך להחזיק אותך קצר. זה לא מה שהאזרח הערבי מחפש. יש, היום בחברה הערבית יש תנועה שבאה ואומרת, אנחנו כבר, אין לנו, כפי שאמרתי, אין לנו תקרת זכוכית, לא רואים את השותף היהודי מלמטה, לא מסתכלים עליו מלמטה. תרצה שותפות, בוא נעשה חיבור. תפדל, אהלה וסהלה. אני רוצה שותפות. הידיים שלי מושטות לכל גוף פוליטי יהודי שרוצה שותפות אמת. אבל אני לא, היד שלי לא תהיה מלמטה. בשום פנים ואופן. הדרישות שהיום יש מעמד ביניים בחברה הערבי, משכילים, רופאים, הייטקיסטים, אקדמאים בכל מקום. את אלו אנחנו צריכים לייצג. עכשיו, מה עוד? אנחנו רואים שהשמאל... שהוא גם חי בתוך החברה הישראלית. הוא מגדיר את עצמו גם כישראלי. הישראליות שלו היא חלק בלתי נפרד מחייו היומיומיים. נכון. ויש לו דרישות, כמו כל זוג צעיר אחר במדינת ישראל. ולא רק זה, לא רק זה. היום החברה הערבית בתהליך של נסיגה מהפוליטיקה. רוב הסקרים מראים שרק 39% מהערבים בוודאות יצביעו. רק 39%. לאלו אני אומר, אם האופציות הקיימות שלכם מספקות אתכם, תצביעו.
אני לא אתחלה על 39, שיצביעו למשותפת מבחינתי, שכולם יצביעו למשותפת. מבחינתי, מה שמדאיג אותי, זה אותם 61 אחוזים, שחלקם כנראה יזלגו לליכוד, וחלקם ייכנסו לאפתיה ולדיכאון וישבו בבית. ואז שוב, זה עזרה לאותו ימין שממשיך להקות בציבור הערבי יום אחרי יום אחרי יום. עד כמה אתה חושב שזה גם הייתה קצת, במידה מסוים אשמתנו בחברה הערבית, שהייתה התעסקות יתירה בכל הסוגיה הישראלית-פלסטינית, עד כדי כך ששכחנו את הביוב שזרם לנו ברחובות, עד כדי כך ששכחנו את האלימות, עד כדי כך ששכחנו את החינוך, את התרבות שלנו, זאת אומרת, ולא חסר. לוסי, אני חושב, יש שני סוגי הדרה. יש הדרה מוסדית והדרה של הימין והשמאל. הם מדירים אותנו וזורקים אותנו כל הזמן לפינה, אבל יש גם הדרה עצמית. ואני חושב ש-50% מאחריות היא עלינו. שאנחנו באים ואומרים, אנחנו לא רוצים להיות חלק מ... כל המהלך הפוליטי והתהליך הפוליטי, אנחנו תמיד עם רזרוויישן כזה. כאילו יש לנו מעצורים כל הזמן. אנחנו חושבים שאנחנו צריכים להיות אלה שמובילים את המאבק הלאומי הפלסטיני. סליחה, לא. יש רשות פלסטינית. יש 1,000 זרמים פלסטינים. שבעצמה לא מובילה את המאבק הפלסטיני. שהם יובילו אבל, תפדל, שהם יובילו. שיעשו קודם כל סיכום בין פתח לבין חמאס. ושהם יובילו את הנושא הפלסטיני. אנחנו לא צריכים גם להיות נטל. שמעלה את הסף של הדרשות של הפלסטינים. אם יהיה מסע ומתן ישראלי-פלסטיני, תפקידנו זה לתמוך במסע ומתן כזה. תפקידנו זה, אם כן נהיה בממשלה, תפקידנו זה להעלות את הנושא, לפחות שיבצר מצב, אנחנו נדחק בממשלה לחזור לשולחן המסע ומתן. אבל תפקידנו זה לא להעלות את הרף של הדרשות. יש מנהיגות פלסטינית נבחרת לגיטימית, יש תהיה מנהיגות ישראלית נבחרת לגיטימית, שהם ינהלו את המסע ומתן. אנחנו לא צריכים להוסיף שמן על המדורה. זה לא התפקיד שלנו. לנו יש אינטרס שגם הזהות הפוליטית-לאומית שלנו, וגם הזהות האזרחית-פוליטית שלנו, יהיו בסינק הכי טוב שיש. אז מה, אנחנו רוצים להפריד בין שני ההורים האלו? שהם לא יהיו שני דברים שאומרים או-או, אלא שהם יוכלו לחיות בכפיפה אחד עם השני. אני חושבת שזה גם הקול החדש שיוצא בקרב הצעירים הערבים, ומשהו שמתפספס בתוך... אבל שוב לחזור לנקודה. היום תשאלי את הציבור הערבי, מה אתה רוצה? קודם כל אומר לך אלימות. תפלו לי באלימות. 51% מהציבור הערבי אומר, די, אדם נשפח יום-יום, ואין פתרונות. אבל איפה הפתרון? הפתרון הוא בשולחן הממשלה. האפליה כל כך ברורה. המשטרה, משטרת ישראל, משקיעה על כל אזרח יהודי 7 שקלים בשירותי שיטור, ושקל אחד על אזרח ערבי. זה כסף, זה עוגת כסף, זה יותר שוטרים בשטח, 7-1. בחינוך זה 3-1. בדיור, סך הכל כל היישובים הערבים יושבים על 2.7%, ואנחנו 21% מהאוכלוסייה. יש לנו פחות מעשירית מהצורך שלנו. בוא נתעסק בדברים האלו, בוא נגמור, קודם כל, פרה-פרה, כפי שאומרים, בוא נגמור את הדברים האלו, אחרי זה יהיה לנו עוד כוח ואנרגיה לבוא ולנסות למצוא פתרון אזורי ולטפל בנושאים כמו החימוש הגרעיני של מדינת ישראל, דחילק. כאילו, זה לא התפקיד שלנו. והפונקציה שחברים מהמשותפת מנסים לדחוק את עצמם, להגיד, אנחנו אופוזיציה בתוך אופוזיציה, לא בשביל זה אנחנו שולחים אתכם. זה לא אופוזיציה, אני חושבת שהבעיה בעיקר של המשותפת, זה אף פעם לא להגיד דברים באופן מאוד מאוד ברור, חד וחלק. וכשאתה אומר דברים תמיד בכן, אבל... כן, אבל זה, כן, ולא שם נקודה, כן, ושם אבל... פאנץ' או כן, כמו שאומרים, אתה יודע, אני אומרת, אצלנו אומרים, כשאומרים למישהו, אינשאללה, אינשאללה, אתה אומר לו, כנראה שזה לא יקרה, תשחרר אותי ותתקדם החוצה. אז אני חושבת שהעמימות הזאת, כמו שאתה אומר, היא זאתי שבסופו של דבר גם נמאסה על, על הציבור הערבי עצמו. דרך אגב, כל פוליטיקאי שמגיע אלינו לפה מקבל 5 שאלות, שאנחנו נשמח לקבל תשובות קצרות. בואו נתחיל. חוק הלאום. לבטל, לשנות או להשאיר? לבטל, אבל כנראה שהביטול יהיה בשלבים. תחבורה ציבורית בשבת צריכה להיות? חד משמעית. אתה אומר, זה אנחנו חלק. אפילו בימי שישי. ודרך אגב, תחבורה ציבורית בין עירונית, בין הערים השונות? ברור, גם בין עירונית, ואני חושב שתחבורה ציבורית צריכה להיות גם בין יישובים יהודים וערבים, ולא רק בין יישובים ערבים וערבים, ויהודים ויהודים. צריך לעשות גם בין יישובים, ולא לעשות את ההפרדה על בסיס לאום. בתחבורה הציבורית. גבולות 67, האם הם רלוונטיים? תשמעי, הם רפרנס, אבל אני חושב שהם לא מייצגים היום את המציאות. כנראה שצריך לעשות הרבה תיקונים.
אבל מבחינת כאילו פיצוי הולם בסוג של קרקע מול קרקע, איפה שיש באמת צרכים, אבל לא לשחק בבני אדם שיושבים על הקרקע. אתה חושב שעסקת המאה של דונלד טראמפ יכולה לעבוד איזשהו בסיס, או התחלה של בסיס חזרה למסע ומתן? לא חושב שעסקת המאה היא בכלל עסקה מדינית, היא עסקה פוליטית בין טראמפ לבין נתניהו. היא עסקה שמראה את הרוע שנמצא בימין הישראלי, שידע להשתלט על טראמפ בזמנו. טייקונים, האם הם צריכים לשלם יותר, או שהם תומים למדינה מספיק? שישלמו יותר. התחלת כבר פתחת חזית. תשמעי, אני אדם שמאמין בצדק חלוקתי. אני אדם שמאמין בערך האדם. אי אפשר לתת לאנשים להיות עניים, ואחרים מתעשרים עושר שהוא מטורף. אז צריך... שדרך אגב, זה משהו שקיים הרבה בחברה הערבית. זאת אומרת, יש את השכבה המאוד גבוהה הזאת. מעמד הביניים הוא מאוד מאוד נמוך. 47% מהציבור הערבי חי מתחת לקו העוני. זה כאילו מספר. המספר הזה אומר שהיום ילד כנראה שלא ידע, לא יכל לקנות ביסלי בסופרמרקט. מי שרוצה לראות את העוני מוזמן להגיע לדרום ולראות כמה קילומטר לוקח לילד ללכת בבוקר כדי להגיע לבית הספר. אבל לוסי, אם כבר מדברים על זה, ולאן מגיע. כמה קילומטרים ייקח למצביע בנגב להגיע לקלפי. הנגשת קלפיות, אנחנו מדברים בזמן בחירות. קלפיות יכולים להיות 30, 40, 50 קילומטר, ובגלל זה בנגב אחוז ההצבעה הוא הכי נמוך במדינת ישראל. כן, בוא לא נשכח שהיו כמה עמותות שדאגו להגיש בקשה לעצור את ההסעות בנגב למנוע מימוש דמוקרטיה. כן, למנוע מהם להגיע ולהצביע. חמש, בתקופה של משבר כלכלי, האם דחוף יותר לתקצב נושאים חברתיים או ביטחוניים? תמיד חברתיים. אני איש חברתי, חברתי, כלכלי, האדם קודם כל, האזרח, אבל הבן אדם, קודם כל הבן אדם. הבן אדם, הזקינה שצריכה, שתקבל את מה שמגיע לה, בכדי שתחיה את החיים שנשארים לה בכבוד. כבוד האדם מתחיל בכבוד כלכלי. לא בכבוד רק של הערכה שקמים באוטובוס ונותנים לזקנה לשבת. צריך לתת לה קודם כל כבוד כלכלי. משם מתחילים את הבסיס. מוחמד דראושי, קודם כל, תודה רבה לך על השיחה. האמת שתקשיב, אני הכי אמיתית וכנה איתך, אני אף פעם לא הצבעתי למפלגה ערבית, אבל אני עוקבת אחריך כבר הרבה מאוד זמן, ואני מאוד גאה שאיש כמוך נכנס בחברה הערבית, מהחברה הערבית, לייצג את הקול הערבי השפוי, שלפחות אני שומעת אותו כבר הרבה מאוד שנים ולא בא לידי ביטוי, והאמת, כן. אני חושבת שפעם ראשונה שמת לי איזושהי אלטרנטיבה אחרת חוץ ממפלגת העבודה, כי אני עד היום הצבעתי למפלגת העבודה, אז שמת לי אלטרנטיבה לגמרי. נקבל אותך בכבוד. תודה רבה לך על השיחה הזאת. הרשמת גם מאוד את הצופים שלנו. חלק מהצופים שלנו אומרים שהם מחכים ליום שבו מגישה מראיינת ערבייה, תוכל לראיין מרואיין ערבי בערבית. לצערנו לא כולם מבינים. שיתחילו ללמוד ערבית, אז נעשה את זה. אבל בוא נגיד שלפחות אנחנו נותנים מקום של כבוד כאן אצלנו למרואיינים ערבים ומכל הקשת הפוליטית, ונותנים לזה, ולא שואלים את השאלה של, אבל למה אתה מגנה או לא מגנה את זה, אנחנו קצת לוקחים את זה לשיח אחר. אני שמח שבאתי. מוחמד דראושי, תודה רבה לך. שוכרן לך. בכלל, יסלמו עדק ובנג'ח, אינשאללה, אינשאללה, בנג'ח. תסתהלו. ותנסי להמשיך למנוע מאנשים להצביע לליכוד. כי הוא מתנגד, הוא מתנגד לערכים הדמוקרטיים שהתחנה הזאת עומדת מאחוריהם. אני, אתה יודע, בסופו של דבר, כעיתונאית, כשאני יושבת פה, אני אומרת לכל בן אדם שיצביע בעד מה שהוא רוצה להצביע, אבל אני חושבת שכל מי שהוא איש, לפחות בן אדם ערבי שחי במדינת ישראל אחרי 5-6 שנים של הסתה, שיצא למי שמכבד אותו. קצת כלי נראה מוזר שהולכים ומצביעים לנתניהו, אבל שיצביעו קטונתי. למי שמכבד אותם, זה העיקר. כן, קטונתי. כמו שאומרים, איש באמונתו יחיע ויצביע. אינשאללה. אבל תודה רבה לך. תודה לך. ואני מאחלת לכם הרבה מאוד בהצלחה. תודה רבה. איסלאמו עידק.